באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. שלום, אני אילן, עצמאי בתחום מערכות המזוג אוויר, מזה כ-25 שנה. על מה שרציתי לתת לכם טיפ, זה בעניין שהשלט לא מתקשר עם העינית שנמצאת בגוף המזגן. בשלב ראשוני מה שעלינו לעשות זה לנקות את הדלתית של העינית עם מגבון לח. ייתכן וישנו אבק על העינית ואין תקשורת. אם וכאשר גם בשלב הזה עדיין המזגן לא עובד, מה שניתן לעשות זה להוציא את התקע המזגן מהשקע שנמצא בקיר, להוציא את הבטריות מהשלט ולהמתין כ-10 דקות. לאחר שהמתנו כ-10 דקות יש להחזיר את הבטריות לשלט ואת תקע המזגן לשקע שנמצא בקיר, לנסות להפעיל את המזגן. זה מצב אידיאלי שהמזגן כבר עובד. אם וכאשר עדיין אין תקשורת, ייתכן שישנה תקלה בעינית של המזגן. כדי שבמצב כזה אנחנו אמורים להזמין כבר טכנאי. אבל עד שהטכנאי יגיע, מה שעלינו לעשות כדי שהמזגן יפעל ואנחנו נהנה ממנו, ברוב המזגנים מצד ימין ישנו לחצן שנקרא מוד. מה שעלינו לעשות זה לחיצה קטנה, כרגע אני לוחץ, המזגן נכנס למצב של קירור. זה מצב של קיץ, שתי לחיצות בחורף זה מצב של חימום. עוד לחיצה אחת שאנחנו נלחץ כמובן במוד, המזגן יחבא. תודה, מקווה שעזרתי לכם.